כל פצוע שיסע עם מלווה אחד מקרים. Thank you.
במחנה ברוח. ובו איתה עם גלית ובוכרים. ובו איתה עלי עם גלית ובוכרים. גם דיבטי. ארוגים בביסטים, ארוגים עוד מדרכות. כן, במחנה ברוח. למי? סיילן, חבר. Amen.
קודם כל מדובר באירוע טרגי, כפי שאתם רואים, ממש בסמוך, יש בית כנסת שנמצא בהליכי בנייה שטרם הושלמה. עכשיו, לפני שנחפש את מי אשם במה, חשוב להבין שיש פה אירוע שיש בו 104 פצועים, בהם 92 קל, השאר במצב בינוני קשה, ויש לנו גם שני הרוגים. יש פה אירוע טרגי, עצרו שנייה. לצורך העניין מדובר פה במבנה שהקים אותו כבית כנסת, שטרם הושלם בית הכנסת, התקיימה פגישה במהלך השבוע האחרון, במהלכה הודיע מפקד התחנה לראש המועצה שהמבנה הזה אסור בתפילה, ובהתאם גם ניתנו הנחיות סדורות. עכשיו בואו שנבין דבר אחד, מדובר בבית כנסת, יש פה אחריות של רשות מקומית בכל היבטי הסמכות להוביל לסגירה שלו. אבל הרשות אומרת שהיא פנתה אליכם, ומה יכול לעשות ראש המועצה? לעמוד בשביל? אני לא מתפלגים להיכנס. איך אתה מצפה שהרשות מקומית תמנע כניסה מאות מתפללים? שנייה. יש סמכויות בחוק, יש סמכויות שנתונות למשטרה, יש סמכויות של רשות מקומית. אני לא נכנס עכשיו מי אשם במה. כרגע יש אירוע שנדרש לטפל בו. מה השאלה נוסבם? איך אתה מצפה שמועצה מקומית תצליח למנוע כניסת מתפללים למקום שאסור להיכנס? אין להם שוטרים, אין להם פקחים, אין להם סדרנים. האם זה לא התפקיד שלכם? אני אעביר לכם גם את המכתב דרך הדוברות. יש בו מכתב מפורט שמגדיר את התנאים, שמגדיר את ההגבלות, שמגדיר מי נדרש להיות פה, כולל פקחים שנדרשים להיות פה מטעם המועצה, כולל משפט שאומר יקבלו כל סיוע במידה וידרש. המכתב יעבור דרך הדוברות לעיון. והם לא דרשו סיוע. הם לא דרשו סיוע. האחריות הייתה של המועצה המקומית. אבל מה זה אמצע? אני רק רוצה לומר דבר אחד. אנחנו כרגע, שנייה, אני מתכתובב לכולנו. שנייה, אני מתנצל. כרגע מדובר באירוע טרגי שעדיין מטפלים בו. יש בו פצועים, יש גם הרוגים לצערי, יש פצועים קשה. אנחנו כרגע מנהלים אירוע, רוצים להשלים אותו. כל הדברים ייבדקו, אני מעריך גם שיהיו עצורים, אוקיי, באירוע הזה. שוב אנחנו, שנייה, שוב אנחנו נדרשים לאירוע שיש בו רשלנות, שיש בו התנהלות, שהיא חסרת אחריות. אני יכול לומר לכם שהיום, בכל אירוע בירושלים, וכך גם בארץ כולה, יש היבטי בטיחות שהיו בעבר, והיום הם מחודדים יותר. כולל ניתוח תאי שטח, אישורי מהנדס, גם למקומות דתיים, בהם יש קושי רב להוביל את כל הנושא של תנועת קהל ובטיחות קהל. אבל אתה אומר לנו על האירוע הספציפי הזה שקיבלתם את הפנייה של המועצה ואמרתם להם כיצד לפקח על האירוע הזה עם פקחים של המועצה? הפנייה היא לא של המועצה. הפנייה היא של הקהילה לקיים פה אירוע. הקהילה נדרשה, הגיעה לפגישת תאום יחד עם הקב"ט, אבל אני רוצה להגיד לכם משהו. אנחנו לא בשלב הזה. תנו לנו לעבוד, הדברים ייבדקו, יש נפגעים, יש הרוגים לצערי, בואו נשלים את הרעבה. האם אתם יודעים עדיין ממה? אתם יודעים מה היה? אתה לא מבין כמה מטמוכי מים עושה בפנו לך.
למה? כי המקום סגור, אין לך פרס. רק לראות מה קרה. אין, אבל אין, אין. פה ימלא יש גג ואין, אי אפשר לעבור, אין. יש שם שוטר גם למטה ש... תניה. טוב, בואו לי, מה לפשוט? לא, לא, לא. לא, אני אומר...